הדגש השני, שהוא מאוד קריטי, מאוד חשוב ליזם, זה הצד של חברות הניהול. חברת ניהול שמנהלת את הנכס אחרי שהוא כבר מוכן, ועכשיו שמתחילים לחפש את הדייר וכל לגבות כספים וכדומה וכדומה. אז בוא תספר על הנקודות החשובות, על הקושי בלמצוא חברת ניהול, ובכלל כל הקושי סביב הנושא הזה של התנהלות מול חברת ניהול אמריקאית. אוקיי. אז ברגע ששמנו את הקבלנים בצד, כי זה כבר יכול לייצר ברמת הפליפ, בנושא של רנטלים, הקבלן סיים, אנחנו רוצים באמת להכניס דייר. ופה נכנס לתמונה החברת ניהול, כמו שאלברט ציין. חברות ניהול, אני אישית, שהתחלתי לעבוד בנדלן, אני חושב שהחלפתי 3 חברות ניהול עד שהגעתי לחברת ניהול שאני סומך עליה. אוקיי? והיא צריך להבין שחברת ניהול זה משהו שאתה אמור, אם הכל בסדר, להישאר איתך שנים. אז זה כן מערכת יחסים. זה כן, הרבה יזמים רוצים ומפזרים את ההשקעות שלהם, של כמה משקיעים, 3, 4, 5 חברות ניהול. הרעיון זה לא להתפזר יותר מדי, להתמקד בשתי חברות ניהול, תלוי בכמות והכוח שיש לכם, ולהביא להם את המשקיעים האלה שהם ינהלו לכם, וכן להיות אתם כיזמים מעד על הדופק. שימו לב שהרבה פעמים אתם תתחילו את העסק ותגידו, אנחנו ניקח עלינו וניקח עלינו כיזמים, ואתם רוצים וזה טוב. אתם צריכים גם להבין, וזה אנחנו נדבר בצד של המשקיעים, מה זה אומר לקחת על עצמכם דברים. אוקיי? וזה דבר שאף אחד בדרך כלל לא בא ואומר לכם את המעמסה הזאת, הן מבחינה כלכלית, מבחינת זמנים ומבחינה נפשית. אוקיי? אז בואו נדבר על חברת ניהול. חברת ניהול, אותו דבר כמו קבלנים, אתם צריכים לשבת איתם, להיפגש איתם, לקבל עליהם המלצות, ולראות מה הם יודעים לעשות, כמה הם מנהלים היום, מה הרקורד שלהם, אם אפשר לדבר עם ממליצים שלהם, אם זה דיירים שגרים בבתים, ואם זה בעלי בתים. אוקיי? ממש עד הרמה הזאת להיכנס. להבין מה זה חוזה של חברת ניהול. אוקיי? כי חברות ניהול, אם ניקח היום סטנדרט, בוא נבין רגע את הבסיס. חברת ניהול בארצות הברית בממוצע לוקחת מהשכירות של הדייר בין 8-12%. תלוי באזור, אבל זה בערך הממוצע בארצות הברית. וכנגד זה היא אמורה לדאוג לגבות את הכספים, ואם יש תקלה בבית, בעצם להוציא בעל מקצוע שעליו משלמים בנפרד. אוקיי? היא תמצא לכם דייר או תוציא לכם דייר שזה תשלום בנפרד. אוקיי? ואלה די פחות או יותר הדברים שהם, יש הרבה חברות ניהול שגם מציינות שהם יכולות למכור את הנכס, וזה יכול להיות רשום בחוזה. והם בעצם מנהלים את הנכס, צריך להבין את הדברים האלה. כמו שאני תמיד אוהב להגיד, לטוב ולרע. טוב, אז אני אשמח אם תוכל לספר קצת על איזשהו מקרה אישי של קושי שהיה לך מול חברת ניהול. אוקיי, אז קודם כל, הרבה מקרים אישיים. עד היום, למרות שהיום כבר אני ברמה שהחברת ניהול היא חלק מהעסק, אבל עד היום יש לי משקיעים שהם בעצם במדינות אחרות שעבדתי, ועדיין יש חברות ניהול שם. כמובן שהיום יש לי הרבה יותר שקט. עם הזמן אתה לומד מה אתה מחפש, מה אתה צריך, מתאים את עצמך, והמערכת עצמה גם מצליחה קצת להתאים את עצמה אליך. כי צריך להבין שקודם כל יש נושא של הבדלי תרבויות. אוקיי, תרבות של ישראל וארצות הברית היא תרבות שונה לגמרי. ולא תמיד אנשים מבינים, וההיגיון שלנו, הלוגיקה פה, אומרת, זה נראה לי הגיוני לעשות ככה או לבקש ככה, שם הם לא מבינים את זה. בתפיסה שונה לגמרי. אז חשוב להבין את זה, ואני אתן דוגמה קודם כל פשוטה. למשל, יכול להיות מצב שחברת ניהול אחראית על לגבות את הכסף מהדייר, ושם הם מקבלים משכורות כל שבוע למשל. וקרה לי מקרים שהיה מזג האוויר לא טוב, והדיירים הודיעו, חבר'ה, אנחנו עכשיו נאחר את התשלום של השכירות בשבוע, כי אנחנו לא מקבלים השבוע שכירות, אנחנו נשלם את זה עוד שבוע, וכמובן, לפי החוזה אנחנו גם נשלם קנס. עכשיו, אני אוטומטית אומר, אתם לא צריכים לשלם שום קנס, מה קרה? שבוע, לא קרה כלום, הכל בסדר. אז לטוב, הם שילמו קנס. לרע זה גם אותו דבר עובד הפוך. אתם צריכים לעמוד במשהו, משהו לא בסדר, אתם גם תשלמו בצד השני את הכנס. חרקתם, לא שילמתם בזמן, יכנסו אתכם. זה עובד לשני הצדדים. אוקיי, אז צריך להבין, זה ההבדלי תרבויות שאני אומר, צריך להבין את המערכת. חברות ניהול, כיוון שציינתי מקודם, הניהול עצמו, שהוא יהיה רווחי בממוצע, צריך להיות בין 250 ל-350 יחידות דיור בממוצע, שהעסק עצמו כן ירוויח כסף. אז מה שעושות הרבה חברות ניהול בעצם, שיש קריאת שירות, אוקיי, ונתקלתי בזה, הם בעצם לוקחות יותר כסף. אתם לא יודעים את זה. רוב החברות ניהול לא יגידו לכם את זה. או שהם יכניסו לכם קריאות שירות שאין לכם איזשהו מדד עליהם, יגידו לך, התקלקלה מנורה, זה עולה $100 או $80 לתקן אותה, ובכלל לא היה שום קלקול, לא היה שום דבר, כי אתם לא עומדים מול הדייר ואין לכם דרך לבדוק את זה. יש לי גם דוגמה הפוכה של חברת ניהול אחרת, שמה שהיא עשתה פשוט אומרת, חבר'ה, אני כן לוקחת 15% חוץ מ-10%, כל תקלה שיש, 15% אנחנו לוקחים לעצמנו. בנוסף, למה? אנחנו לא רוצים לחפש דרך לעשות עוד כסף. כי אנחנו על 10% לא מרוויחים כסף, זה נטו בשביל לנהל את העסק, שהעסק ירוץ. אנחנו צריכים גם להרוויח כסף. כשאתה מבין את זה, אתה אומר וואלה, ואני אומר לכם דרך אגב, החברת ניהול הזאת,
אין לי כמעט קריאות שירות בבתים. שקט. ואני משווה לחברת ניהול אחרת באותה מדינה, באותם אזורים, שהחברה השנייה, 60-70% מהנכסים, כל הזמן יש תקלות. אז אני אומר, סטטיסטית זה לא יכול להיות. אז אתה כיזם, מה אתה צריך להיות עם היד על הדופק? להיות איתם בקשר תמידי. אני, אחד הדברים שעשיתי, אמרתי להם, כל תקלה שיש, תשלחו לי תמונה שלפני ואחרי התיקון, אוקיי? וחשבונית כמובן מסודרת. זה טוב ויפה, אבל אם יש תקלה, וקרה לי מקרה שהלך דוד בבית, והם שמו בטעות את הדוד לא נכון, אוקיי? ובמקום לשים אותו על שכבה של, נגיד, הגבעה מסוימת, שמו אותו על הרצפה שיש שם מערכת של חשמל, ובעצם נכנסו מים למרתף, וזה הלך. ואני מדבר איתכם על תקופה של אחרי חודש או חודשיים, משהו כזה. ובמקום לבוא להגיד, אוקיי, זה אשמתנו, כי הקבלן עשה עבודה לא טובה והם הביאו את הקבלן, אוקיי? צריך להגיד למשקיע, תקשיב, אתה צריך לשלם עכשיו עוד $1,500, כי זה הלך. לך עכשיו תריב איתם, לך תפעיל את הביטוח, זה לא פשוט הנושא הזה. אז בוא תספר קצת על הנושא הזה של גם בתי משפט, שקשור לחברת ניהול. אוקיי, צריך להבין שבהרבה מקומות צריך גם להבין את השוק. אם קל להוציא את הדייר שהוא לא רוצה לצאת, קשה להוציא את הדייר, מה אומר החוק? אוקיי, תמיד אמרנו ודיברנו בסרטונים הקודמים, קודם כל הבנה. אז כיזם להבין את השוק, להבין את החוקים, ולהבין מה השוק מבחינת התנודות שלו. מה אתם צריכים, לא צריכים, מה החולשות שלו ומה החוזקות שלו. אוקיי? אז אומר, בתי משפט, למשל, להגיע לבתי משפט, חברת ניהול צריכה להגיע לשם. הם הרבה פעמים לוקחים עורך דין, לפעמים הם מגיעים עצמם, מייצגים אתכם. זה עולה כסף. 10% האלה לא מכסים את זה, הם לוקחים על זה כסף. יצא לי בית משפט במדינה אחרת שעבדתי, שהגיע ל-$1,200 בית משפט. אוקיי, שהיום בפועל אני יודע שאפשר לסגור את זה בפחות מ-$300. את אותו מקרה. אבל אין מה לעשות, זה חברת ניהול לוקחת כסף על זה, זה שונה. זה אחד הדברים שעם הזמן אתם מבינים. שווה לשאול כמה עולה בית משפט, מה הממוצע, מה התהליך, כמה זמן לוקח למצוא דייר. ואני מדבר דייר, זה למצוא דייר טוב, כי למצוא דייר ברוב המקומות בארצות הברית זה צ'יק צ'אק. דייר טוב שיש לכם שקט איתו, זה יכול לקחת גם שבועיים במקומות טובים. אוקיי? אז חשוב להבין את זה כיזמים, כי זה חולשה מאוד מאוד קריטית.